עבודה של אבא בבית חרושת פרומין לביסקוויטים. כן. איפה זה היה? איפה? איפה שהמשטח הרי כזה, כן. בפינה פה עמד. היה בית חרושת פרומין, ביסקוויטים, פרומין היה אני זוכר. בזה. שכונה של דתיים. אבא עבד שם, והוא היה בהגנה. כן. והם הלכו לשמירות פעם בשבוע, לילה שלם, ומיד אבא היה אחרי השמירה ב-6 בערב, בא הביתה, מתרחב קצת, לוקח סנדוויץ' והולך לעבודה. הוא הגיע פעם ברבע שעה, יותר מאוחר, ב-6:30 התחילו, והוא היה מגיע הביתה ב-6, הוא הוריד לו איזה שעה. הוא היה מנהל העבודה שם. אז הוא אומר, איך אתה? אתה ראית אותי, אתה יודע שאני הייתי בשמירה עד 6, לא מעניין. אז אבא קצת פספס איזה רעה שהיחסים הם כאלה, כי הוא היה מגיע מתי שהוא רוצה, הוא היה מנהל. טוב, בואו.